אחרי הרבה שנים ואחרי עיכובים, סוף סוף בנובמבר הקרוב ייפתח הקו הראשון של הרכבת הקלה בתל אביב. הקו הראשון בצבע שלו נקרא הקו האדום, הוא יהיה הקו הראשון מתוך 3 קווים של רכבת קלה בגוש דן. חלק מהרכבת יהיה עילי וחלק יהיה תחתי. אם תהיתם מה השם הזה גוש דן, השם מתאר את כל האזור של מטרופולין תל אביב. השם הזה מגיע אלינו מהתנ"ך, מהשם של שבט דן. כפי שאתם יודעים, בעבר לעם ישראל בתנ"ך היו 12 שבטים. שבט דן מבחינה היסטורית ישב איפה שהיום נמצא גוש דן, ולכן זה השם של מטרופולין תל אביב, גוש דן. איפה שאתם לא מסתובבים בתל אביב עכשיו, כל העיר בחפירות, כל העיר בעבודות, לא זמן טוב לאנשים שסובלים מרעש, ואני באמת מרחם על תושבים שגרים ליד אתר של בנייה, כי זה באמת תהליך שנמשך שנים. מי שאחראית על כל הפרויקט היא חברה בשם נטע, נתיבי תחבורה עירוניים. באתרי העבודה של נטע ניתן לראות שלט שכתובות עליו המילים הבאות: קשה עכשיו, הקלה אחר כך. זה משחק מילים, שמשחק מילים זה בעצם לקחת מילה שיש לה יותר ממשמעות אחת וליצור משהו יותר מעניין, משהו יותר מסקרן. אז בואו נחזור למשפט: קשה עכשיו, הקלה אחר כך. קשה, זה אומר לא קל לנו עכשיו, אנחנו סובלים, לא נעים לנו, יש רעש, יש עבודות, יש אבק. הקלה אחר כך, הקלה יהיה לנו קל יותר, יהיה לנו יותר טוב, כי תהיה רכבת ונוכל לנסוע בשקט ובנעימות. וגם שימו לב, קלה, פה המשחק מילים עם רכבת קלה. זאת אומרת, הרכבת הקלה תביא לנו הקלה. רכבת קלה או רכבת תחתית בגוש דן זה משהו שלמעשה מדברים עליו כבר מקום המדינה. היו הרבה דיבורים, הרבה תוכניות, הפרויקט כבר אושר ואז נדחה. אפשר לראות בכתבה שאני שם לכם כאן על המסך, על הנחת אבן הפינה בפעם החמישית לפרויקט הזה. הנחת אבן פינה זה מעין טקס סמלי כזה שמניחים את האבן הראשונה בפרויקט ואחריו מתחילה הבנייה. כפי שאתם רואים בכתבה, מופיע ש5 פעמים היה את טקס הנחת אבן הפינה, ואם תסתכלו טוב, כתוב לנו שהפרויקט יסתיים ב-2017. אנחנו כבר בשנת 2022, ומקווים שבאמת בנובמבר הקרוב הרכבת תצא לדרך. בואו נדבר קצת יותר בפירוט על הקווים שעומדים להיפתח. הקו הראשון, הקו האדום, האורך שלו סך הכל 24 קילומטרים, ולקח שנים כדי לעשות אותו. אני מניח שבסין זה היה יותר מהר. אז 24 קילומטרים, מתוכם 12 תת-קרקעיים כרכבת תחתית, שעוברת מתחת לפני הקרקע. רכבת עילית זו רכבת שנוסעת על פני הקרקע. בקו הזה צפויים לנסוע 70 מיליון נוסעים בשנה. הקו הבא הוא הקו הסגול. בתיאוריה ייפתח בשנת 2026. אני אומר בתיאוריה כי הבנתם כבר שתחזיות לחוד, מציאות לחוד. אמור להיפתח בשנת 2026. הקו הזה כולו עילי, 27 קילומטרים, צפויים ביום 260,000 נוסעים. והקו האחרון והארוך מבין השלושה הוא הקו הירוק. אורכו 39 קילומטרים, אמור לפעול גם ב-2027, דגש על האמור. רוב הקו הוא עילי, מלבד כמה תחנות תת-קרקעיות, צפויים לנסוע בו 50 מיליון נוסעים בשנה. השם של הרכבת הולך להיות דנקל, שזה בעצם חיבור בין המילים דן, שהזכרנו בתחילת הסרטון, מגוש דן, וקל מלשון רכבת קלה. לפי תחזיות, גם כששלושת הקווים יפעלו, הם כבר לא יעמדו בביקושים, כי האוכלוסייה גדלה. אז מה שקורה עכשיו, התחילו לתכנן קווי מטרו, רכבת תחתית אמיתית, כבדה, שנוסעת רק
מתחת לפני הקרקע, כנראה שזה יתחיל לפעול שכבר מכוניות יעופו באוויר ויהיו חלליות, לפי איך שקצב הדברים קורה כאן. זה היה הסרטון שלנו על הרכבת הקלה. אני מזכיר לכם, אם אתם רוצים לתרגל עם הסרטון, לראות את התמליל, לקבל רשימת אוצר מילים, משחק של משפטים וההקשר שלהם, קבוצת דיון ועוד כל מיני דברים אחרים, תיכנסו לאתר שלנו pieceofhebrew.com, יש שם הרבה דברים מעניינים. נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.